הנבואה זה קשר בין עולמות, בין העולם הרוחני לבין העולם הגשמי, וכאן אנחנו רואים את ירושלים של מטה ואת ירושלים של מעלה. ירושלים של מטה זה המימד האנושי, ירושלים של מעלה זה האידאה האלוהית, וביניהם אליהו הנביא הוא המחבר, והמרכבה שהוא מושך יחד איתו בסערה השמיימה היא בעצם כל הרושם שאליהו הנביא משאיר בעולם אחרי הסתלקותו. ויהי הם ההולכים הלוך ודבר, והנה רכב אש וסוסי אש, ויפרידו בין שניהם. ויעל אליהו בסערה השמיים, ואלישע רואה והוא מצעק, אבי, אבי, רכב ישראל ופרשיו. ולא ראהו עוד. אני גם רוצה כמה שיותר להעביר לעולם הזה, כמה שיותר שמחה, כמה שיותר שפע, ממבט עליון שמתחבר עם עולם תחתון.